אהלן חברים, חזרנו לשביל ישראל, למדבר, למקטע הכי קשה שלו, הר קרבולת, קבלו את הנוף. אז אנחנו אמורים לצאת אתמול מים המלח מן הסתם, אבל היה סיכוי קטן קטן לגשם. באמת, כל מה שקשור לגשם, מדבר, זאת אומרת שיטפונות, זה לא צחוק, זה מסוכן מאוד. אמרנו, לא נשען בשטח, ובעצם ישנו בחן של שקדי, שזה בנאות הכיכר. יש לנו איזה שעה הליכה, נתחבר לשביל ישראל. אליאב, מה זה על הסלע? הסימון הראשון של שביל ישראל. מתרגש לחזור? חברנו לשביל. תפיניו. אפיסקוט. אפשר לראות את ים המלח מאחורינו. בפרק הזה בעצם אנחנו נלך מים המלח למעלה לכיוון מעלה צורים, משם לנחל תמר, המכתש הקטן, הר קרבולת, שאומרים שזה אחד המקטעים הכי קשים ויפים בשביל ישראל, המכתש הגדול, ונסיים בעצם את הפרק הזה בשדה בוקר. אלי, מה המחשבות שלך על מעלה צורים? עלייה מדברית, אבל שווה, אחלה, מדהים. ואם אתם מגיעים בשעות מסוימות ביום, יכול להיות שגם יהיה לכם צל. כנראה שיהיה לכם צל, אבל היה שם מלא מטיילים, שזה גם משהו מעניין לראות פתאום על השביל. כי פעם קודמת לא ראינו מטיילים בכלל. ההבדל בין למה שלנו אז להיום, זה שהרבה פחות חם, אבל גם הימים הרבה יותר קצרים. אנחנו רוצים להגיע כבר למחנה שלנו כל יום ב-4, כדי שיהיה לנו זמן להתארגן. ולבשל כמובן, כי נראה לי אור מתחיל להיות רעב. זאת אחת השאלות שחזרה הכי הרבה פעמים, איך עושים בכלל התמנות, אז מה שונה בין המדבר לבין שער שביל ישראל תכלס? בחלקים הקודמים פשוט היינו או מגיעים לברז מים באיזשהו שלב, או איזה יישוב או תחנת דלק, מים זה לא היה בעיה. במדבר צריך התמנות, יש לי נון צדיק, שבעצם המתמין שלח לי, זה בנם שמשלם לו כסף. זה עולה באזור ה-10 שקל לליטר, פשוט מחביל לכם מים. יש מקומות שיש ברז במדבר, אבל יש מקומות שאין, כמו פה, ולכן אנחנו מתמינים מים. אוקיי. זה, אוללה. מצאנו את זה. נעלה את המים ונתחיל להקים תועל ולהתכנן לארוחת ערב. בוקר נהדר, יום שלישי למסע, היום יש לנו יום קצת מאתגר, 24 קילומטר, שאנחנו יכולים לחצות בו את המכתש הקטן, תופעת טבע ייחודית לארץ ישראל כמובן. אנחנו יורדים עכשיו לכיוון נחל צפית, ומשם דרך המכתש אנחנו נעלה במעלה אלי, עד שנגיע לחניון הלילה של נחל הקרבים. זה הולך להיות יום קצת ארוך, אבל מדהים. אנחנו בתוך נחל צפית. קבלו כמה צמחייה, כאילו דיברנו על זה, כמה יפה המדבר שלנו, אבל כאילו תראו כמה צמחייה, תראו איזה ירוק פה, אנחנו בלב המדבר, זה כל כך יפה. אמצע היום, עשינו חצי מהמקטע פחות או יותר, הגענו למצפה של המכתש הקטן, באמת מדהים, כי יש הרבה עליות, לסתם אומרים שזה מקטע מאתגר, ואמרתי 24 קילומטר, אבל זה נורא תלוי מה הדווי שטח שהולכים בו, וזה היום הספציפי הזה שהיה לנו היום, זה דווי שטח שהוא לא פשוט בכלל, והנוף המדהים של המכתש הקטן, כתום, ורוד, סגול, אדום כה, כאילו, מרגישים שאנחנו איפשהו לא על כדור הארץ, אז זו בהחלט אחלה הליכה להגיע אליה, והרבה יותר יפה ממה שזכרתי, פה שהייתי ילד מן הסתם, נראה לי בתיכון או משהו בסגנון, לא זכרתי שזה כזה יפה, אני ממש שמח שיוצא לי לעבור כאן כחלק משביל ישראל. שלוש וחצי, השמש עוד מעט ככה יורדת לה מאחורי ההרים. יש לנו את העלייה האחרונה להיום, מעלה אלי. אני מבטיח להראות לכם את הנוף שנגיע לסוף. שם זה גם המחנה שלנו, חניון לילה. בטח נתראה מחר בבוקר.
בוקר טוב למדבר. תראו איזו זריחה, התעוררנו היום ב-5:05, שתנו קפה, התעוררנו, אנחנו עכשיו בכיפולים, היום יש לנו אחלה יום. יש לנו בחניון הלילה של נחל הקרבים, קר שם מאוד, אז תביאו ציוד מתאים, בכלל נראה למדבר זה חכם. היום יש לנו יום די פנן ביחס אל אתמול, אתה רוצה להגיד משהו על אתמול באמת? לא טוב, נדבר על זה. זה יישאר בינינו. No comment. No comment. היה יום לא פשוט, אפילו אומרים שחלק מהאנשים מחלקים את זה ליומיים, גדולת הכותרת של היום הזה, אין יורקם, זה אמור להיות מעיין יפה יפה, לא בטוח אם עכשיו יש בו מים או לא, תאמין שלא קראנו על זה יותר מדי, אבל נגלה עוד 5 שעות פחות או יותר, אם כן זה יכול להיות הצגה. לא יודע אם תראו, אבל זה עמוק בקטע מפחיד. כאילו פשוט סלע נחצה לשתיים, רואים אותו רץ מהמצפור למעלה, רואים את כל הסדק הזה. ירדנו את המצוק מאחורינו, הנוף מלמעלה מדהים. מי שעברו מדרום כמובן צריך לטפס אותו. עכשיו אנחנו הולכים בעצם בתוך הנחל, יש לנו שעתיים הליכה ממש פנן לפי המפות. ואז נגיע לעין יורקעם, אנחנו מאוד מקווים שיש שם מים, זה אמור להיות אחלה מעיין, שזה גם תכלס די סוף המקטע, אז היום יהיה לנו יום יחסית פשוט וקצר, כי מחר יש לנו את הקרבולת. טיפסנו עכשיו את מעלה פלמח, טיפוס קצר אבל בהחלט תלול, בסוף יש גם טיפה סולמות וכל מיני דברים צריכים להיעזר בהם. נחל חתירה, בעצם התחלנו למטה, הלכנו לאורך כל הנחל ועלינו פה. ממש קרובים למעיין, מה אתם אומרים, יש מים או אין מים במעיין? חייב להיות. חייב להיות, בטוח? הבטחת לנו. יאללה, הבטחתי להם. אין יורקעם, סוף סוף, אחרי 4 ימים במדבר, קצת מים. התגעגענו למים בשביל ישראל, בחלקים הקודמים זה היה חלק בלתי נפרד כמעט מהיום. מגיע לנו. אין יורקעם, היה פשוט הצגה של מקום. אפשר להגיע גם עם רכב תכלס, יש פה חניון, 10 דקות הליכה ואתם במים. אבל אני חושב, העובדה שהיינו צריכים ללכת עד לפה, היינו במדבר, אז הבריכה הרבה יותר עוצמתית וכיפית, היה פשוט מושלם. אנחנו בחניון לילה של מפעל אורון, שזה אחלה חניון לילה כי יש פה ברז ושולחנות פיקניק, שזה מדהים. אנחנו יכולים לקום אחר סופר מוקדם, אנחנו לפני הקרבולת, הר קרבולת, שזה המקטע הכי קשה בשביל ישראל. קראתי באיזה מקום אימת המטיילים, אז אנחנו ממש מתרגשים לעשות אותו. אור עזב, הוא היה צריך לחזור לתל אביב, אז זה רק אני ואליאב מחר. שלא תראו אותו, כי יש לו פנס ענת על הראש. שלום. אז כן, אנחנו הולכים לישון, כדי שנקום ונתראה מחר. קמנו היום ב-5, באמת התחלנו ללכת די מוקדם, כי יש יום ארוך היום. אנחנו מגיעים היום למכתש הגדול, מכתש ירוחם, 14 קילומטרים, זה המכתש השני הכי גדול בנגב, ובעצם מה שאנחנו לעשות היום זה לטפס אותו וללכת על אחד הדפנות של המכתש הגדול, קרבולת, עליות ירידות, עליות ירידות. המטרה שלנו זה עד 10 בבוקר פחות או יותר, להגיע למעלה שלנו נוף יפה, אולי איזה עץ עם צל, ולעשות הפסקת קפה. אבל זה בעצם מה שקשה, נראה לי בקרבולת, זה שהולכים כמעט בסי גובה, אתם רואים המכתש ממש פה לצידנו, אבל לא הולכים ישר, זה כזה, הכל כזה עקום, גם אם זה טיפה קשה, הנוף לגמרי מפצה על זה, כי הנוף פה מטורף ומדהים. אז זה פשוט תקומו מוקדם, קחו מספיק מים ותהנו מהנוף. בשביל ישראל הוא בהחלט מסע פיזי לא פשוט, אבל בשבילי זה גם מסע פנימי. זה פשוט אושר לקום כל בוקר עם הזריחה
ללכת את הנופים המדהימים שלנו, כך שזה באמת זכות גדולה לעשות את שביל ישראל בשבילי. וזה נראה לי גם אחלה הזדמנות להגיד תודה לפטרוקי אלית, שבעצם יצאו איתי למסע הזה בשיתוף עם המטייל. אלי אב בדיוק אמר, תראה את העוצמה, וזה בדיוק המילה הכי מדויקת לתאר את הנוף הזה, פשוט עוצמתי בצורה בלתי רגילה. ואם תרצו לראות אותו, אתם תצטרכו לבוא לפה ברגל מן הסתם. אין פה גביש גישה 4x4 או משהו כזה, פשוט ללכת את זה. אני יכול להגיד לכם שזה בהחלט שווה את ההליכה. מקום מדהים לעשות בו ארוחת בוקר וקפה. אפשר לראות את הנוף, כל המכתש פרוס, אפשר לראות את הקרבולת ככה מאחורה, מקדימה, מכל הכיוונים. מה אתה אומר על המסלול אליאב? אחד המקומות היפים שעשיתי, ממש הולכים על סי גובה, קצת בנטייה, ממש מגניב. אפשר לראות את המכתש מאחורינו וגם את הקרבולת, בהחלט המקטע הכי מאתגר שיצא לעשות, אבל גם אחד היפים והקסומים. לא ראיתי נופים כאלה בשום מקום אחר בעולם. היה טיפה פחות קשה ממה שחשבתי, פשוט תבואו מוכנים. פרק הבא הולך להיות לנו מקומות מדהימים, חברים חדשים שהצטרפו, נתראה שם, סלמת.